חוויה עם הילדים. כן, בוא נהיה פוצים ונגיד שכל רגע בחיים זה חוויה עם הילדים. אז כל רגע בחיים זה חוויה עם הילדים. אני בעיקר אוהב ללכת איתם לחיות ולרכב על סוסים. זו חוויה מגניבה לגמרי. ובעיקר אני נהנה שהם מציירים על הקירות בבית. זה הכי כיף. בעל הבית קצת פחות אוהב את זה. הטיפ הכי טוב שיש לי להורות מוצלחת זה פשוט תהיו סבלניים ותזכרו שגם אתם הייתם פעם ילדים. חוויה מביכה, הזויה, הולכים להצגה של יובל המבולבל, חפש את המטמון עם הילדים. סוף ההצגה, הורים מתרגשת, רוצה לראות את יובל, אני אומר לו, אחי, סחבק, מה נשמע, נותן לו חיבוק, נשיקה. הוא לוקח את הילדה, מצלם, הילדה מצלמת עם יובל המבולבל. מחזיר לי את הילדה, ואחרי דקה היא השאירה אצלו את המוצץ. החצוף הזה מזריר, אורן המוצץ, אורן המוצץ. בוא כפרה, בוא נירגע. סיפור, נירגע.